שלום לכם, אלה שבעבודה ואלה שבבית. אנחנו עם מבזק צהריים מיוחד לאינטרנט. 3 חיילי צה"ל נהרגו הבוקר בקרבות קשים מאוד ברצועת עזה. כוח גבעתי שפעל בתוך שטח הרצועה נתקל בחוליית מחבלים שפתחה לעברו באש. התקרית הראה סמוך לקיבוץ בארי שבמרכז הרצועה. כאמור 3 חיילי צה"ל נהרגו. בלילה נהרגו 5 פלסטינים בפעילות צה"ל ברצועה. הדיווח של כתבנו ניר דבורי. כאן מאחורי החיילים של פלוגת החבלה ופלוגת העורב של חטיבת גבעתי הם נערכים עכשיו להיכנס פנימה. המטרה היא להשתלט על השטחים בהם נמצאים המחבלים, מהם הם ירו לעבר הכוחות בבוקר, להגיע אל המבנים ולפוצץ אותם. שוב עולים הזיכרונות של אותם ימים, גם עכשיו אני בוכה כמו ילד תמים. אני נזכר לזימה על כל השנים שהיית כאן איתי, היית בחיים. געגועים לך חבר, הלב כואב לא מעכל, החברים אותך עוד אוהבים ובליבם אתה חסר. איך שפתאום ביום הכל נגמר, הלב נדם, החדר קר, ובליבי לנצח לא אשכח, לא אשכח אותך אח יקר. האושר מי יחזיר את הזיכרונות, מסתכל בתמונתך ודמעות זולגות, מבקש רק שתזכור שאני אוהב. איך הלכת בלי לחזור ולמה זה כואב? געגועים לך חבר, הלב כואב לא מעכל, החברים אותך עוד אוהבים ובליבם אתה חסר. איך שפתאום ביום הכל נגמר, הלב נדם, החדר קר, ובליבי לנצח לא אשכח, לא אשכח אותך אח יקר. געגועים לך חבר, הלב כואב לא מעכל, החברים אותך עוד אוהבים ובליבם אתה חסר. איך שפתאום ביום הכל נגמר, הלב נדם, החדר קר, ובליבי לנצח לא אשכח, לא אשכח אותך אח יקר. הלב כואב לא מעכל, החברים אותך עוד אוהבים ובליבם אתה חסר. איך שפתאום ביום הכל נגמר, הלב נדם, החדר קר, ובליבי לנצח לא אשכח, לא אשכח אותך אח יקר. געגועים לך חבר, הלב כואב לא מעכל, החברים אותך עוד אוהבים ובליבם אתה חסר. איך שפתאום ביום הכל נגמר, הלב נדם, החדר קר, ובליבי לנצח לא אשכח,
לא אשכח אותך אח יקר.